שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 בנובמבר, יום שישי, 13, כן. אז מי שתוהה מבחינה אסטרולוגית, אין לתאריך הזה משמעות, ואנחנו מתעוררים לבוקר שהוא דווקא רציני ואחראי מהרגיל, עם צמידות בין הירח בקשת לבין שבתאי. זה בוקר נהדר דווקא לעשות בו דברים שמכילים בתוכם אחריות וסדר, אבל חשוב לשמור, לא להיות קשים מדי, לא עם עצמכם ולא עם אחרים מסביבכם, ולא להתאפס לדכדוך או לדיכאון. אבל יותר מאוחר לאורך היום וגם כבר בשעות הבוקר אנחנו יכולים להרגיש את הזווית המשושה בין ונוס לבין שבתאי, שהיא זווית מצוינת בשביל הכנסה של תוכן, של עומק ושל ערך מחודש לתוך מערכות היחסים שלכם. אני דווקא הייתי מאוד ממליץ על איזושהי פעילות משותפת שככה תוכיח מחדש כמה חשובים האנשים שאתם אוהבים בשבילכם בחיים. ובאמת תשים שם איזשהו נופח כיפי לקראת הסוף שבוע, משהו עמוק ואמיתי. מלבד זאת, אחר הצהריים ולכיוון הערב יש לנו זווית משולשת בין אורנוס לבין הירח, וזה בדיוק יהיה הערב הנכון לצאת בו מהשגרה, אפילו כבר מאחר הצהריים, לעשות דברים שונים, דברים שאתם לא רגילים אליהם, דברים שאתם לא תכננתם, ובאמת ככה לקחת את המיינסטרים ולחתוך מנו 90 מעלות הצידה אל תוך השוליים היותר מעניינים של החיים שלכם. מה שכן, אתם צריכים מאוד להיזהר לא להיות קופצניים ורגישים מדי, כי יש גם זווית מרובעת לחירון, וכמו שאתם אולי יודעים כבר, חירון מדבר על מקומות שאנחנו פצועים בהם כבר הרבה זמן. וכשהזווית הזאת נוגעת בירח, שמדבר על העולם הביטחון הרגישי שלנו, אז יכול להיות שנרגיש כאילו מישהו קצת נוגע לנו במקומות שכבר היו כואבות לנו קודם, ואסור לנו לקפוץ עליו, אם הוא עושה כן, כי הוא לא בטוח הבין שהוא נוגע לנו בדיוק בסריטה. אז לקחת דברים בפרופורציה ולהחליק. וזהו, שתיפתח לנו אחלה של שבת, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.